זה היה לפני איזה חודש או משהו כזה, חודשיים אפילו. אורי, הפרטנר שלנו, בא לכאן אליי לביקור, הייתי אחרי תאונה. ודיברנו על, על המציאות הפסיכית הזאת, על מה שקורה כאן בעם שלנו. זה, פתאום אנחנו צריכים עכשיו לבוא ולהרגיש במחנות. פתאום החברות שלנו, היא, יש לה כל כך הרבה קליפות שוב פעם מסביב, כל כך הרבה דברים שכבר אנחנו יודעים שהם באמת של המפגש במציאות, הם מתבדים, כל האנטיגוניזם שנהיה היום לאנשים אחד כלפי השני. אני ספציפית גר כאן בעמוקה, שזה לא יישוב דתי, ואנחנו חיים את קו התפר בחיים הפרטיים שלי. בגלל זה אני גם כואב על זה יותר, כי זו משימה שרתמנו את עצמנו, מה שאני אומר רתמנו זה נועה ואני והילדים שלי, תוך הבנה שזה לא הגיוני כל הקלישאות האלה, שרק במלחמות אנחנו מתאחדים, ומתוך הבנה שהכוח שלנו זה הכוח של המשפחה שלנו, והמגוון שלנו כמשפחה. וזה סוג של מקום שאנחנו כבר צריכים להיות הגרסה הטובה של עצמנו, וחבל שאנחנו הולכים כל כך אחורה. והחוויה הזאת היא מאוד השפיעה. אורי ואני הסתובבנו כאן ביער, ודיברנו על זה בלילה, ואז הוא הביא לי איזה, הביא לי איזה טרק מסוים שהוא בנה של מוזיקה, והוא אמר לי, תשמע על זה, בוא ננסה לכתוב על זה. אחרי סיימת את ההתבודדות, זה היה באיזה, עדיין 4:00 לפנות בוקר, ונזכרתי שבתפילת עמידה, גם אם הנוסח משתנה באמצע, אבל תמיד זה מסתיים בתפילה האחרונה של שים שלום, טובה וברכה, חיים חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, ואז ברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, עמי ומשפחתי, זה הנשמה שלנו, זה הפוקוס. שבעצם הנשמה שלי זה בעצם זה המשפחה שלי, זה העם שלנו, זה הנשמה. אם יש לי את הערך המוסף הזה באינדיבידואל שלי הרוחני, הדמות הזאת, אז היא השייכות שלי באמת. אני מרגיש כאילו השיר הזה הוא שיר באיזשהו מקום שאני יותר רוצה שהוא יצליח כדי שהוא ישנה מציאות ולא יהיה רלוונטי. כי זה הרבה מילים שהן צריכות להיות חד פעמיות, כי באמת זה שכולנו נלחמים עכשיו על הבית זה מדהים, אבל הכוח שלנו זה כוח של בנייה, וכל אחד יש לו את הסטייל שלו ואת הדרך שלו. אבל קודם בוא נסכים עם זה שאנחנו רוצים כולנו לבנות ולא להרוס, כי נבין שבסופו של דבר הבנייה של אף אחד היא לא באה על חשבון הבנייה של האחר, כי זה העולם של אלוהים, זה העולם שלך, זה העולם שלך, שנזכור את זה.